רגע, חכה. זה על ה-10. כמה זה אמור להיות? 50 קילו? זה אמור להיות... לא, זה אמור להיות 50, לא? לא, לא משנה. זה לא מוט... לא אוהבת מוט עם כיתוב. אוי! גם בצד השני? לא נורא. קחי את שלי! טוב, אז תבינו. לא נורא, לא נורא. רגע, אבל גם עליו יש. למה את מביאה את הצהובים האלה? תביא רגיל. אלופה, אביגיל, חזקה, כמעט כמו אבא. בוא נראה ואז תרכב. 5, 1, 2.5, 10. תרכיבי עליו ואז כבר נראה ש... נראה את ה... מה זה הקטן? זה חצי, לא? כן. לא בטוחה שרואים שזה חצי. נו, תפתחי לי את זה שני, אני רוצה לוודא שרואים שזה חצי. זה היה כזה קצת... זה... כן, קצת מטושטש לי. הנה עכשיו, סבור. תשע, 12, 15? רגע. אוקיי, יש? לעשות? יאללה, בהצלחה. עשר, תשע, שמונה, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, גו. אחד. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע. יאללה. אחת. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע.
8, 9. עשר. אחת עשרה. יופי, 12. יופי, קצב טוב שאני, 2:13. יאללה, תרימי. אחת. שתיים, לינול. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע, שמונה, תשע, עשר, עוד שתיים, מעולה, עוד אחד, יופי, יאללה, 15-15 מהר שני, יאללה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, תגבירי, יאללה, ישר תרדי, חמש, שש, הלאה, שבע, שמונה, תשע, עשר, עוד חמש, 11, 12, 13. ארבע עשרה, עוד אחד, רדי? יאללה, 8-7 שני. יאללה, כנסי, זה קל לך, יאללה. יאללה שני, 5 דקות. יאללה, תרימי את זה. יאללה, תרימי, זה לא כבד לך. אחת, תמשיכי, שתיים, תמשיכי, שלוש, ארבע, יופי, תמשיכי, חמש, ארבע, לא נורא, תנסי מתחת, יאללה. חמש, שש, תמשיכי, שבע, שמונה, שני עוד שבע, זה הכל. את ב-5:40, קדימה. תשע, עשר, יאללה, תמשכי. עוד ארבע, שני, תרימי, יאללה, עוד ארבע. זה הכל. חזק מהרגליים, יאללה. אחת, שתיים, חזק מהרגליים, עוד אחד, תרימי, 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 קדימה, חזק,